לעבר השר קץ את הדברים הבאים. למה אני צריכה להיות ענייה? כי אתם, מקבלי החלטות, לא משנים את התפיסה ולא מעלים את השכר שלנו פה שאתם מעלים את השכר שלכם. שר הרווחה חיים קץ לא נותר חייב. אני מתנצל שאני מנסה להעלות לכם את השכר. אני מאוד מתנצל. אני מתנצל שהצלחתי לעובדי משרד הרווחה להעלות את השכר. אני מתנצל. שבא מישהו ומנסה לעזור, אני מתנצל. כי אני לא יודע להביא את כל התוצאה. ואכן, שר האוצר כחלון פעל להעלאת קצבת הזקנה בישראל, ובמשרד האוצר אומרים כי השיפור במצבם של העניים בישראל יגיע כבר השנה. אך מנגד, הצעת החוק של חבר הכנסת אילן גילאון להשוואת קצבת הנכות לשכר המינימום, טרם זכתה לתמיכתה של הממשלה. כך או אחרת נראה כי יום המאבק בעוני יתקיים בכנסת גם בשנה הבאה.